שלום, אה? כן. בואו נשחק משחק. אמת או חובה? אוי, מספיק עם זה כבר, אני לא משחקת איתך. בואו ננקה את השולחן וללך לישון. כן, כן, בואו נסיים את הערב הזה. לא. אמא. אמא? מה? את יכולה לשבת? אני מדבר אלייך. אז אמת או חובה? שאני אתחיל? אמת. מה הזיכרון הראשון שלך מקוטנר? זיכרון ראשון? זיכרון ילדות. הייתי בן 5-6, אבא אז בכנס בחו"ל. הלילה התעוררתי. יצאתי לשירותים, הצצתי במסדרון, ומה אני רואה? אמא וקוטנר, פה על הספה הזאת, עם נרות וכוסות יין. לא היה דבר כזה. כל השנים האלה סיפורים, סיפורים. תגידי מה הרג את אבא? מה באמת הרג את אבא? נירקי, די, בבקשה. אתה מסטול ושיכור. אני אולי מסטול, ואני יודע מה אני ראיתי אותם פה על הספה הזאת. מספיק. שמור את ההצגות שלך על שיעורי דרמה. אמא קרה, אבא מסכן, אמא אגואיסטית, אבא שפוט. אז הנה לך. אמא בגדה באבא, נכון. אמא פרקה את המשפחה, גם נכון. נכון. הוא היה שפוט, כן. הוא היה לוזר, כן. הוא היה מריר, כן. ואני מכוח אחר. נמאס לי ממך. פשוט נמאס לי ממך. שב. לא סיימתי, שב. הנה, שבתי. כן, מה יש לך להגיד? גם אמא הייתה מסכנה. מבין? שמח, מרוצה? רוצה להמשיך לשחק? די. בוא נשחק. די. בוא נשחק. מספיק. תבחר תמונה. קדימה. מ3 יוצא 1, תבחר תמונה. מה לבחור? מה יש לך? מה לבחור? מה יש לך? תגידי לי, תירגעי כבר. תבחר תמונה. תבחר לך אבא. 94 הייתה שנה קשה, אוקיי? אז כן, היה קוטנר. נכון, היה קוטנר. אבל היה גם אבא. מבינה? והיה גם עוד אחד. 3. זה מה שהיה. מרוצה? 3. תגיד, נירקי, אם היית צריך לבחור? לבחור אבא? לבחור הורים? מה היית בוחר? אני יודע, לא יודע. אבא בטוח היה בסוף הרשימה. ואמא? עם הסיפור אחר כבר.